פקקים. איתי אבשלום לוי. על צל, על אור, ובעיקר על כל מה שביניהם. כל יום שני בשעה 2 ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים. כאן אבשלום לוי בתוכנית מבהקים ברדיו החיים הטובים. רועי שוחט על הסאונד וההפקה. היום אני מארח את אילן נחום, צלם, אמן, צלם קולנוע וצלם סטילס. בפינה היום עם תמר סצמסקי נשוחח על הצלמת החשובה דיין ארבוס, אבל נתחיל עם אילן. שלום אילן. אהלן אפשר. קצת עובדות על אילן. יליד ירושלים, בוגר בית צבי במגמת קולנוע, ב-92 התחיל לעבוד כצלם ראשי בתעשיית הסרטים המקומית. הוא צילם מאות פרסומות, וידאו קליפים, ובין הוידאו קליפים שצילמת, רמי קליינשטיין. כן, כן. עבדתי עם רמי, עבדתי עם יזהר אשדות, עם ירמי קפלן. כן, עם אח שלו, אהרון, חבר טוב שלי, וככה נכנסתי לעולם המוזיקה גם. סרטים דוקומנטריים. כן, הרבה סרטים דוקומנטריים. הייתה תקופה שנורא בא לי לשנות מעולם הפרסומות, שהוא חסר תכנים. הוא עשיר בצורה, אבל חסר תוכן. וחיפשתי תכנים, ונראה לי שדוקומנטרי זה מעניין, והתחלתי גם שם, והתפתחתי גם בתחום הזה. אבל רק כצלם, לא כבמאי. אף פעם לא עניין אותי לביים. אוקיי. לפי השיחות האחרונות שלנו, דווקא כן מתחיל לגרד לך בקצות האצבעות. כן, אבל זה בימוי שבא מנקודת מבט של צלם, ולא מנקודת מבט של במאי. במאי בקולנוע צריך לעסוק בעריכה ובהדרכת שחקנים ובכל מיני דברים שאותי באמת פחות מעניינים. אני תמיד מתעניין בסיפור שמסופר בדרך ויזואלית. וכמה שיותר ויזואלית ופחות במדיות אחרות, לי זה מתאים יותר. מה עם הרעיון? איזה מהם? אתה מדבר על ויזואליה, מה עם רעיונות מאחורי הויזואליה? רעיונות, כן, תראה, אני עוד פעם, אם אתה רוצה לדבר על המעבר מקולנוע לסטילס, אני חושב שזה העניין, כן? זה דבר שהוא קצת יוצא דופן. כן, אני כבר אמרתי לך בשיחה הקודמת שלנו, שלמעשה המעבר, העניין הזה של צילום קולנוע וצילום סטילס, אני יודע מידיעה אישית, שהרבה מאוד חברים שלי שמתעסקים את עשיית הקולנוע ומצלמים, נורא מקנאים בצלם הסטילס. אתה יודע למה? כן, כן. אני בעצמי, כשצילמתי סרטים והייתי על סטים, ולפעמים מגיע איזה צלם סטילס, תמיד קינאתי בקלות העבודה שלו. למה? הוא בא עם איזה מצלמה קטנה, ועושה כמה קליקים, ואני קורא את התחת 12 שעות בשביל להשיג כמה תמונות, כן? כמה שוטים. וזה נראה לי נורא קל. כן, אני מכוון אבל למקום אחר, שבו צלמי וידאו למעשה, אחד, מספרים סיפור של מישהו אחר, שתיים, צלמי סטילס יכולים לספר סיפור בתמונה אחת. כן, כן. אז אני בכלל באותה תקופה, כשכל עוד צילמתי סרטים, לא כך עניין אותי הסיפור של צלם הסטילס, או למה הוא עובד, למרות שתמיד אהבתי צלמי סטילס, ותמיד אהבתי צילום סטילס. זאת אומרת, בספרייה שלי בבית יש עשרות ספרים של גדולי הצלמים שהתחלתי לקנות אותם עוד שהייתי בסטודנט לקולנוע. ומתי באמת בפועל התחלת לצלם סטילס? בפועל, ברמה המקצועית, זה קרה לפני 5-6 שנים. זה התחיל כפרויקט שבו צילמתי עבור ציירת. צילמתי אותה, פורטרטים ועירום, לצורך תערוכה שלה. הייתה תערוכה ביפו ש... כן, תערוכה שהייתה בצילומי עירום. כן, בגלריה אורס ריכטר. קרה שם משהו נורא מעניין. הם הזמינו אותי שם, הגלריה, הזמינו אותי להשתתף בתערוכה, כצלם. זה משהו שלא תכננתי ולא רציתי בו למען האמת. וזה הפך להיות פרויקט משותף של צילום וציור. זה בדיעבד כן, כי ככה זה הוצג, למרות שלא זאת הייתה הכוונה מראש. אבל מה שקרה לי... זה דבר ששינה לי בעצם את המסלול המקצועי. באותו יום שהייתי במעבדה והפרינטים יצאו, ופעם ראשונה ראיתי תמונה שלי מודפסת בגודל מטר,
שחור לבן, מבריק כזה, נוצץ ויפה. זה עשה לי משהו שאף סרט לא עשה לי קודם. זאת אומרת, צילמתי המון, אבל אף פעם לא נקשרתי רגשית לצילום. כן? זה היה, זה מקצוע, זה כלי ביטוי, זה הנאה גדולה, זה אתגר עצום. כן? לצלם סרט זה הרבה יותר מורכב מצלם סטיל. אבל זה לא קשר אותי רגשית, ובאמת הבנתי באותו יום שראיתי את הפרינטים שלי, שיש איזה קשר אחר בין צלם לתמונת סטיל שהוא מצלם, לבין צלם קולנוע וסרט שהוא מצלם. כי בסרט הוא חלק ממכונה מאוד מורכבת, ובתמונה שהוא מצלם הוא הכל. הוא הממציא, הוא העורך, הוא הבמאי, הוא המבצע, הוא הרעיונאי. וזה באמת הופך את היצירה להרבה יותר אישית. אז אפשר לתת קרדיט לציור שהביא את הצילום אליך. אפשר. כן. יפה. כן. קראתי גם שצילמת לרשתות זרות, ארטה, נשיונל ג'וגרפיק, דיסקאברי. כן, בתקופה שצילמתי סרטים דוקומנטריים, זה התחיל עם במאי בשם אילן פרנק, שהוא טייס מסוקים לשעבר, והוא הגיע לארץ כדי למצוא צלם לסרט דוקומנטרי שהתחיל להיות מצולם בארצות הברית. הוא לא היה מרוצה מהצלם, זה היה צלם הוליוודי, והוא רצה מישהו דוקומנטריסט. לי לא היה שום ניסיון כצלם דוקומנטרי, אלא כעוזר צלם, אבל היה לי המון ניסיון בפרסומות ודרמות, ואמרתי לו, תשמע, אני אוהב דוקומנטרי, אני רוצה לצלם, ואני מביא איתי ידע ואיכויות צילומיות שפחות מצויות בתחום הדוקומנטרי. הצלחתי לשכנע אותו, הוא לקח אותי לעבודה וזה פתח לי דרך, זה הסרט לדיסקאברי צ'אנל. שזה די נדיר, למרות שהיום גם בצילום הדוקומנטרי אנחנו רואים יותר ויותר איכויות. נכון. ויותר דגשים על תאורה כמו נכון, שצריך, נכון, ועל נכון, כיווני, נכון. כיווני צילום ממש נכון. כמו שצריך, שימוש בעדשות כמו שצריך. תראה, מה שקרה, לדעתי צילום הקולנוע בישראל הוא עומד ברמה בינלאומית. הוא קפץ מדרגה עצומה בשנים קפץ, האחרונות. נכון. זה עם שתי סיבות. הסיבה האחת זה שיש קרן שמשקיעה המון כסף בקולנוע יחסית למה שהיה. זה עוד קצת לעומת מה שצריכים, אבל הקרן הזאת גרמה להיווצרות של עוד סרטים. עוד אנשים מתנסים, המצלמות משתכללות, זאת אומרת בהישג יד של כולנו כבר מצלמות HD, כן? אפילו בטלפון יש את זה. מידך גם בתי הספר קפצו מדרגה נכון. לרמה בינלאומית. נכון. בית הספר לקולנוע סם שפיגל, המחלקה לקולנוע באוניברסיטת תל אביב. מנשר שבו אני מלמד, כן? הסטודנטים שלנו כל שנה זוכים בפרסים. כל שנה. זאת אומרת, באמת רמת ההוראה בארץ היא מעולה, רמת הכישרון של הסטודנטים עצמה היא גדולה מאוד, היא הרבה מעבר למה שמקובל בעולם, ובכלל אני חושב יש לנו איזה כישרון ישראלי שלא משנה איפה שלא תלך בכל תחום, אתה תמצא שהישראלי הוא מוכשר באופן יוצא דופן. השאלה האם הכישרון הזה יפותח או שהוא יוזנח? אני לא בטוח שהוא יוזנח, כי אני חושב שיותר ויותר דגשים באמת ניתנים גם לתעשיית הקולנוע המקומית. וחוץ מזה יש לנו פה את, באמת אם אנחנו מסתכלים, היום העולם כל כך קטן. דרך האינטרנט אפשר לעשות השלמות, מה שהיה צריך לעשות השלמות בין אם של ידע או כל מיני דברים אחרים, היום דרך האינטרנט בקלי קלות. כן, כן. ניתן לומר שהידע זמין, אלא שבקולנוע לפחות הבעיה היא לא רק ידע, אלא תקציב. זאת אומרת, אתה יכול להיות גאון קולנועי, אבל לעשות סרט זה דבר יקר. ואנחנו לא אמריקה, ואין לנו אולפנים שמשקיעים כסף בצד המסחרי, כן? בצד הבידורי של הקולנוע. הקולנוע פה הוא יותר אישי. כן, אבל אם אני בוא נסתכל על החצי כוס המלאה, אוקיי. ונצא מנקודת ההנחה שכשאין מאלתרים, נכון. כשאין מוציאים מעצמך, אתה מוציא מעצמך את הטוב ביותר, ולמעשה יש, כן יש ציוד, אתה לא חייב לעשות סרט ב-20 מיליון דולר. נכון, נכון. אין ספק, זה לא חייבים 20 מיליון דולר, אבל חייבים השקעה כספית. תראה, הילטור זה תכונה מאוד ישראלית ומאוד משרתת אותנו כצלמים. אני למשל עבדתי בחצי עולם עם צוותים גרמנים ואמריקאים וצרפתים ודרום אמריקאים, ושמתי לב שהאיש המקצוע הישראלי תמיד יודע לאלתר ולצאת מבעיות שגרמנים, זה לא כתוב לו באיזה ספר, הוא לא בדיוק יודע מה עושים.
כן, את זה אני זוכר מהתקופה שלי באמת באירופה, בסטודיו שעבדתי בלונדון, אם הייתי לוקח גפר ומחבר סנוט, כן. עם גפר, זה היה, כן. זה היה איזושהי יציאה גאונית, ואני כן, לא מבין למה. כן. בעצם אני היום כן מבין למה, כי יש להם, לכל דבר יש את הציוד שלו, ואי אפשר להשתמש במשהו אחר. כן, כן. אבל אני קיבלתי פעם מחיאות כפיים בצ'כיה, כש... שידחתי בין ראש חצובה לגלגל ספר של אוטו כדי להשיג איזה סטטיב נמוך מאוד, כי היינו מתחת לגשר. זאת אומרת, זה לא עלה על דעתם שיש פתרון כזה, אבל זה כן עולה על דעתו של ישראלי, וזה נורא מאפיין אותנו. אבל קולנוע בכלל זה לא עסק של אלתור. כן? הצילום עצמו יכול להיות אלתור. להכין פנס כזה או אחר, לפתור בעיות טכניות, בעיות תאורה, זה כן, האלתור עוזר, אבל זה לא עוזר לספר סיפור, וזה לא עוזר כשאתה רוצה לעשות שוט מורכב מאוד, עם הרבה הכנות, עם שחקנים טובים, כן? זאת אומרת, יש נקודה שבה האלתור כבר לא משרת אותך, אלא פועל נגדך. כן, הבדל מהותי באמת בין צילום קולנוע לצילום סטילס, זה גם הצוות העצום, נכון, שאתה נכון. מחויב בצילום קולנוע. נכון, תראה, צילום קולנוע הוא מענג מפני שהוא מאתגר, הוא מציב בפניך המון בעיות, גם טכניות, גם אומנותיות, אתה גם צריך לבטא איזשהו רעיון, אתה צריך כצלם קולנוע לייצר באווירה, בתאורה, בקומפוזיציה, בשוט שאתה עושה, אתה צריך לבטא איזה רעיון של במאי, או תחושה, או מצב רוח, או זמן מסוים, אחר הצהריים או ערב בתוך דירה, כן, שהיא כולה סט בנוי מדיקטים, אתה צריך לדעת איך לעשות את זה, זה מאתגר. אתה גם מפעיל המון אנשי מקצוע, כן? יש שם עוזרי צלם ויש תאורנים ויש גריפים, אותם אנשים שדוחפים את העגלה עם המצלמה עליה, או מעלים את המצלמה על מנוף. ואפילו נדרש גם פוקוס פולר. נכון, כן, שהוא עוזר הצלם הראשון. מה שבסטילס לא עולה לדעת. נכון, כן. אז מהבחינה הזאת זה באמת, באמת מאתגר, ולהכין שוט זה עסק מורכב שיכול לקחת שעה או שעתיים. כן, אתה יודע, אילן, אגב, שאתה לא הצלם היחידי, לא הקולנוען היחידי שעבר לסטילס. לא, ברור לי. בוא אני אתן לך לדוגמה... כרגע, כשאנחנו עוברים לפאוזה הראשונה, אחד מיוצרי הקולנוע שבאמת עבר לצילום סטילס, או לא עבר, אלא עושה תמיד במקביל, ועורך תערוכות מדי פעם, ואני ראיתי תערוכה שלו בפריז, זה וים ונדרס. כן. וים ונדרס, הוא יצר גם את הסרט המוזיקלי, בואנה ויסטה, סושל קלאב, שהוא אגב גם, באחד הקטעים ניגן בגיטרה שם, שהוא גם מוזיקאי, הוא נהדר. אנחנו נשמע את השיר הראשון באמת מתוך הסרט אבל אנחנו נשמע אותה בביצוע של קאבר מושלם של הזמרת הצרפתייה נטלי קרדון אסטה סיימפרי לתמיד בספרדית Sonrisa aquí se queda la clara
זה מצחיק, אבשלום, לא תיאמנו את זה, אבל את השיר הזה צילמתי בקובה, כשעבדתי עם ירון לונדון, עשינו שם סרטים דוקומנטריים מרכז אמריקה, וזה שיר ששמעתי אותו ברחובות. בביצוע מקומי של קובני. בביצוע מקומי קובני, גם של להקות רחוב, וגם מאולתרות, כן? וגם במין פסטיבלים גדולים. זה שיר שהתאהבתי בו, אז שיחקת אותה עם הבחירה הזאת. זה בסדר, גם אני אוהב את השיר. בואו נמשיך, רצית לדבר איתי כמה דברים עוד על קולנוע? תראה, אני יכול לדבר על המעבר שלי מקולנוע לסטילס, ומה בעצם הקולנוע נתן לי כשעברתי לסטילס. קודם כל, תפיסת התאורה בקולנוע היא הרבה יותר מפותחת. זאת אומרת, צלם קולנוע באנגלית זה נקרא director of photography, הוא בעצם מביים את הצילום. כי התאורה היא בתנועה, כי השחקנים הם גם בתנועה. נכון, קודם כל אתה יוצר תמיד את כל אותה בפנים, אתה יוצר תמיד תאורה מלאכותית. אין דבר כזה כמעט שאתה מתבסס על תאורה טבעית. מפני שאור טבעי הוא אור משתנה, ואם אתה עושה שוט לאורך... אתה בטח יודע על כמה במאים שבאמת השתמשו באור נרות, על מנת ליצור את התחושה הטבעית. ברור. אלפי נרות, על מנת לקבל את אותה תחושה טבעית, והדשות מאוד מאוד רחבות, עם מפתח צמצם מאוד קטן. נכון, עשה את זה סטנלי קובריק בברי לינדון, עשה את זה טרנס מליק בכל הסרטים שלו משתדל לעבוד עם אור טבעי, ימים ברקי זה סרט שמצולם כולו כמעט. אז הפקה מאוד מאוד מסובכת. בדיוק, אבל מהות הקולנוע הסטנדרטי באמת תאורה, וזה מאתגר מפני שהשוטים יכולים להיות על פני שטח מאוד גדול, כן? למשל להעיר מרדף סוסין במדבר, אתה צריך להעיר שטח של כמה... מאות דונמים, כן? ואתה משתמש בכלים עצומים, כלים שלא מוכרים בכלל בעולם הסטילס. למרות שאילן, היום, בעולם הדיגיטלי, המצלמות הופכות להיות הרבה, כלומר, החיישנים הרבה יותר גמישים. נכון. ויכולת קליטת הצבע והאור שלהם, נכון. הרבה יותר גבוהה. למעשה, אנחנו יכולים, כמעט היום, אנחנו כבר הגענו למצב שאנחנו כמעט יכולים לצלם בתאורה טבעית.
לא מדויק בקולנוע. בהרבה מאוד מקרים. אני אגיד לך למה זה לא מדויק בקולנוע, מפני שאור טבעי הוא אור משתנה, כן? הבוקר עולה, הגיענו לצהריים ויש ערב, ויכול להיות שאנחנו באותו שוט. כן. אז מה אני עושה? כאילו אני לא יכול להיות תלוי ב... חוזר למחרת. אז זה לא עובד. עוד יום אחר כך. זה לא עובד. זה לא עובד, כי אתה צריך יציבות וקביעות בכל שוט לכל הטייקים, ואת הקביעות והיציבות הזאת אתה יכול להשיג רק בתאורה מלאכותית. מעבר לזה שהמון סרטים מצולמים בתוך אולפנים, בגלל סאונד, בגלל נוחות, בגלל שאתה משוחרר מפגעי מזג אוויר. אתה יכול שיהיה לך יום קיץ בתוך סטודיו בהוליווד או בנווה אילן בירושלים, אתה יכול לסדר לך קיץ 365 יום בשנה דרך תאורה. או חורף. או חורף. חליפין, ברור. או יום או לילה או זה לא משנה. זאת אומרת, באמת שם אתה נדרש ליכולת שליטה אבסולוטית בתאורה כדי להצליח ולבצע את המשימות הצילומיות שלך. צלם סטילס פחות כפוף לדברים האלה, הפריימים בדרך כלל שהוא מתעסק בהם, הם פריימים הרבה יותר קטנים. גם אם אתה מצלם אופניים, שלושה אנשים באולפן, כן? שלושה דוגמנים או שלוש דוגמניות או שישה, כן? זה כלום לעומת צנע עם 200 ניצבים ו-50 סוסים, כן? שהיה לי לצלם לפני כמה שנים. זאת אומרת, האתגר המקצועי הרבה יותר גדול, ולכן מבחינתי המעבר הזה היה מעבר מאוד נוח. הבאתי איתי המון ידע, ומאוד קל לי ליישם אותו, ומה שהרווחתי בתוך עולם הסטיל, זה באמת היכולת לביטוי אישי ולשליטה בתמונה הסופית, שהיא באמת כולה תוצר שלי, גם אם לקוח מזמין אצלי עבודה. ופה ברשותך, כן, גם אם לקוח מזמין עבודה? גם אם לקוח מזמין עבודה, ואני מצלם עבורו אוכל למגזין, או בית לאדריכל שצריך להתפרסם איכשהו, עדיין את עיבוד התמונה, את תפיסת החלל שלי, את הקומפוזיציות, את הזוויות שאני מעדיף, ואני חושב שלכל צלם רציני יש לו איזה טביעת אצבע, יש לו איזה סגנון משלו, שהרבה פעמים בגללו בוחרים לעבוד כן. איתו. אז כן אתה אחראי לזה, וזה כן בשליטתך, וכן אתה יכול לייצר את השפה שלך, ולא, כמו בקולנוע, כל פעם אתה צריך להתאים את השפה שלך לבמאי. כן, ואתה השלחת את הידע הזה על הסדרות האומנותיות שלך למעשה. אם אני מסתכל למעשה הסדרה של הבתים בקיבוץ. כן. הסדרה, זה מעניין, הסדרה של הבתים בקיבוץ, ממש לפני שבועיים פנה אליי עוצר אומנות גרמני מברלין. הוא לא מכיר אותי. מישהו משם המליץ עליי, הוא הסתכל אצלי באתר והחליט שהסדרה הזאת מספיק טובה כדי להיות מוצגת בברלין, ועכשיו הוא מגייס את המימון להפיק את התערוכה הזאת. התערוכה הזאת באמת, או הסדרה הזאת באמת משקפת גם את התפיסה הקולנועית שלי של אור, כן? למרות שלא הערתי באופן מלאכותי, הלכתי וחיפשתי את המקומות שבהם האור הוא ביטוי מאוד חזק. הסטילס עצמו הוא בא לא פחות מכיוון הצילום אדריכלות שאני עושה, כי אני עוסק בבתים ובקומפוזיציות של בתים, ויש שם את הקסם של הצבע הזה, כן, שקורה בלילה, שהוא שילוב של קולנוע וסטילס, כן. אני חושב שבאמת הסדרה הזאת היא מאפשרת להסתכל על העולם בסטילס, דרך עיניים של צלם קולנוע. דווקא הסדרה הזאת, למעשה עומדת לצאת לברלין? ככה זה נראה כרגע. אני לא אוהב להיות יותר מדי אופטימי, אני מנסה להיות תמיד ריאלי, אבל אותו עוצר מפיק גרמני, הוא עצמו אופטימי, כך שהוא קצת מדביק אותי בעניין הזה. כן, היום אתה מלמד במנשר גם קולנוע וגם צילום. כן. כן. צילום עם דגשים רק טכניים או גם אומנות? תראה, אני לא חושב שאפשר ללמד אומנות. אני חושב שאדם נולד אומן, ואפשר לפתח לו את הכלים שדרכו הוא יביע את האומנות שלו. זאת אומרת, אני מניח שדוד גרוסמן נולד עם כישורים ספרותיים. אני מניח ש... מוזיקאי כזה או אחר, כן, אסף אבידן נולד עם יכולות מוזיקליות יוצאות דופן. מה שנותר לאומן באמת זה לפתח את הכלים, או לרכוש אותם באמצעות לימודים מסודרים, או כמוני, שמעולם לא למד צילום בצורה מסודרת, אני למדתי קולנוע ולמדתי משפטים, אבל צילום מעולם לא למדתי, אני לימדתי את עצמי, דרך עבודה ודרך התנסות. כן, ברשותך, שוב, אני הייתי רוצה לקטוע אותך לרגע, למאזינים שרוצים באמת לראות את העבודות שאנחנו מדברים עליהן בדף התוכנית שנקרא מבהקים,
אפשר להיכנס לאלבום שנקרא עבודות של אילן נחום, יש שם לינק ישירות לאתר של אילן, ואז באמת תוכלו לראות את העבודות. כן, אפשר פשוט לעשות אילן נחום בגוגל, והדבר הראשון שיעלה זה אתר שלי, זה גם אופציה. אבל כשהם נכנסים למבקים, הייתי רוצה גם שיעשו לייק בשמחה. זה נחמד, אני בעד מבקים. וזה נפלא בעיניי שיש תוכנית סוף סוף על צילום, שזה היום הצילום הלו הוא חלק מהחיים היומיומיים. אין אדם שלא מצלם, אין אדם שהוא לא צלם. כן. לא צלם מקצועי, אבל כולנו צלמים בעצם, מהרגע שאנחנו פוקחים את העיניים אנחנו צלמים, מפני שככה זה עובד. אילן, נעשה פאוזה נוספת עם קטע מוזיקלי. הפעם הוא של קולנוע נוסף שגם חוטא בצילום סטילס, זה דייוויד לינץ'. בקטע Good Day Today. Thank you.
זה היה דיוויד לינץ'. אילן, כן. בוא נסכם. במה? מה שאתה רוצה. יש לי כל כך הרבה מה להגיד על כל דבר, אז כך שזה אינסופי, אבל בוא נגיד על הצילום עצמו, כן? קוראת מגמה מאוד מעניינת שבה הצילום הפך להיות תחליף לדיבור. היום אנשים הפכו את הצילום לפעולה בדיוק כמו דיבור, זו פעולת תקשורת. אם פעם היה צריך לרכוש מצלמה משוכללת ולדעת להתעסק בפיתוח של סרטים ולערב מעבדות ומיליון מתווכים עד שהתמונה מגיעה לאיזשהו צופה, היום אנחנו מתקשרים באמצעות תמונות, מה שנראה לי מאוד טבעי, מפני שתמונה מתארת מציאות יותר טוב מכל מילה. זה נורא נוח, זה נורא זמין, זה נורא מיידי. לא צריך להתאמץ, זה מתאים לאנשים שמעצלנים. במקום לספר, הייתי במסעדה ואכלתי את המנות האלה, ולתאר את הצבע והמרקם וכל זה, אתה מוציא טלפון מהכיס, מצלם, כותב איפה היית, ובזה מסיים את העניין. אילן, אתה לא יכול עליי, אני רומנטיקן. תתאר לי מילה במילה, את האוכל שאני ארגיש את הטעמים דרך התיאור. אני אראה תמונה, זה נגמר, זהו. אין יותר דמיון. זה מה שאני מנסה לעשות כשאני מצלם אוכל בצורה מקצועית, אתה יודע, ואז אני בא עם הכלים שלי ועם הידע שלי ובאמת מנסה לייצג את המנה, כן, בצורה מקצועית. ובכלל, כשאנחנו עובדים כאנשי מקצוע, מי כמוך יודע, זה לא כמו לצלם באופן ספונטני עם הטלפון. יש שם מחשבה ויש שם תכנון ויש שם הרבה ידע שכל כולו מכוון בסופו של דבר לייצג את מה שאתה רוצה להציג, או עבור עצמך, או עבור לקוח, אם אתה עושה את זה בצורה מסחרית, אתה עושה את זה אחרת. כן, צילמתי כבר כמה ספרי בישול באמת, והחשיבה היא חייבת להיות כזאת. נכון, כי ואז נכנס הבימוי, ונכנס הקומפוזיציה, ונכנס את התאורה, ונכנס הרעיון. השימוש היום שנעשה במצלמות, הוא ברכה וכללה גם יחד. הוא ברכה מפני שאני חושב שזה טוב. אני רגע, אוהב שאנשים... רגע, אמרת ברכה, בוא נברך את תמר סצמסקי, באמת שנכנסה אלינו כרגע. שלום תמר. היי. מה שלומך? אני בסדר גמור. היום אנחנו נדבר עם תמר, מיד אחרי אילן, על צלמת חשובה מאוד, דיין ארבוס. אילן, חזרה אליך. כן. ברכה וכללה. ברכה מפני שזה באמת מאפשר לאנשים לבטא את עצמם בצורה פשוטה, קלה, נוחה, זמינה. ואני חושב שאנשים אוהבים ורוצים וצריכים לבטא את עצמם. המצלמה מאפשרת להם, כן? לחלוק עם האחרים את נקודת המבט שלהם, משהו שהם ראו בדרך יפה. זה נפלא, מצד שני, זה הפך את המקצוע לטיפה לא ברור, מפני שכל אחד קונה מצלמה ומכריז שהוא צלם. כן, מה שדורש מאיתנו הצלמים באמת, לשזור מותניים ולהתחיל להיכנס באמת לעובי הקורה וללמוד, ללמוד, נכון. ללמוד איך להתפתח ולהשתנות בדיוק, אנחנו נמצאים בעיצומה של מהפכה, נכון. בעולם הצילום. ככה שאנחנו באמת חייבים להשתנות. אם היה מעבר בין הצילום הדיגיטלי לאנלוגי לדיגיטלי, mm-hmm. היום אנחנו נמצאים במהפכה שהיא מהפכה של רשת. כן, כן. אז זה באמת, אין יותר ציול בפילם, מצלמים רק בדיגיטלי, וזה באמת מאלץ אותנו להיות יותר טובים. כן. כן. עם יותר ידע ויותר יכולות. אילן, אני אוהב אותך. זה הדדי. נהנת לי מאוד. תודה לך בינתיים. אתה יכול להישאר איתנו. אני אעבור לתמר. ותמר, מה העניינים? האוזניות. כן, אתה יכול להעביר לי את האוזניות. עכשיו את שומעת אותי? כן. היי. אלן. דיין ארבוס. כן, דיין ארבוס. למה דיין ארבוס? מה החשיבות שלה? דיין ארבוס היא צלמת אמריקאית שצילמה בשנות ה-60. גם יהודיה. יהודיה. אם אתמול היה יום האישה, אז אני אזכיר שבתקופה ההיא לא היו הרבה צלמות. בשנות ה-60, תקופה מאוד מאוד חשובה, היו הרבה צלמים מאוד מוכרים, והיא הייתה הצלמת.
צלמת שבעצם הצילומים שלה מאוד מאפיינים את התקופה הזאת, מאוד חשובים. אנחנו מכירים את הצילומים המרובעים בשחור לבן, שהיא מצלמת כל מיני יוצאי דופן. ככה היא נזכרת. כן, היא למעשה התחילה ב-35 ועברה לרוליפלקס. היא עברה לרוליפלקס ואחר כך גם לממיה. צילמה במצלמה בינונית ברוב הזמן, או רוב העבודות החשובות שלה במצלמה פורמט בינוני. ואז היה לה זמן באמת לתכנן את הפריים, את העמדה. נכון, למרות שהיא אמרה שמבחינתה הנושא המצולם תמיד יותר חשוב מאיך נראית התמונה. היא הייתה קושרת קשר עם המצולמים שלה, תכף אולי נסביר באופן מסודר מי היו המצולמים שלה, מה היא צילמה, אבל תמיד הנושא המצולם היה בשבילה הדבר החשוב ביותר. כן, אבל היא צילמה עם מצלמה כזאת ופלש ישיר, צילומים מאוד בוטים, מאוד ישירים, אולי שלא צולמו קודם לפניה. ויחד עם זאת עם המון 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 כבוד למצולמים. לגמרי, הרבה כבוד ואמפתיה בכלל. בחלק מהמקרים גם התחברה אליהם ברמה האישית. נכון, אנחנו יכולים לומר שאם הנושא של דיין ארבוז היא צילמה פריקים, היא צילמה יוצאי דופן, אנשים שהחיים העבירו אותם איזשהו סוג של טראומה, אנחנו יכולים לומר שאחת השאלות העמוקות שעולות מהעבודות שלה, מי הוא נורמלי ומי הוא לא נורמלי. ולאו דווקא מי שאנחנו חושבים שהוא מעוות או יש לו איזושהי בעיה, לאו דווקא הוא הנורמלי, לאו דווקא הוא לא נורמלי, אלא דיין ארבוז הראתה אותו הרבה פעמים בצורה דווקא, היא גם חשבה שאנשים האלה הם כבר עברו את הטראומה שלהם ולכן הם אריסטוקרטים, כמו שהיא אומרת. היא התייחסה אליהם בהרבה כבוד והערכה. כן, היא למעשה גם הושפעה מאוד מוויג'י, שגם הוא צלם יהודי בשם ארתור פליג, והיא צילמה צילומי רחוב בעקבותיו. נכון, אבל היא התחילה בתור צלמת רחוב, היא גם עבדה לכל מיני מגזינים, היא עשתה הרבה אופנה, אבל כל הדברים האלה שהם מאוד משמעותיים בעבודה שלה, בעצם פחות מוכרים, והעבודות היותר מוכרות שלה והמאוד מאוד מאוד חשובות זה הפורטרטים שהיא צילמה את אותם אנשים מעוותים, מנוכרים, חסרי מזל, אנשים ש חשוב להגיד שבכלל באותה תקופה של שנות ה-60 צילמו הרבה אנשים, הנושא הכללי היה מוזרות, דברים אסורים, דברים מסוכנים. הרבה פעמים הצלמים כדי לתקשר עם הנושאים האלה היו בסכנה מתמדת. הארכיטיפ של שנות ה-60 זה האדם המעוות, מיעוטים שסובלים מטראומות, ודיין ארבוז בהחלט בהחלט מאפיינת את רוח התקופה. אנחנו שמנו את התמונה של הגמד. הגמד הוא סוג של, מייצג סוג של מיעוט כזה, הוא מייצג ניכור, גרוטסקה, דחייה, הוא מייצג את כל הפחדים שלנו ממחלות, מפגעים, מעיוותים, ואת הפחד שלנו הכי גדול להיות שונים. ודבר אחד שהוא בעיניי הכי משמעותי בקשר לעבודות שלה, אנחנו חונכנו שאסור לנו להביט על האנשים האלה, אסור לנו להסתכל עליהם, והיא צילמה אותם כל כך מקרוב, כל כך עם הרבה פרטים, והיא בעצם נתנה לנו את הזכות להביט לאחר בעיניים, עם הרבה אמפתיה, כי ככה היא צילמה אותו, ואנחנו הסתכלנו על אותו אחר בקרבה גדולה, באינטימיות אפשר לומר. כן, אני מכיר את זה באמת מהסדרה שבאמת צילמתי בקרוב לחצי שנה בתחנה המרכזית, זונות נרקומניות וחסות בית, שאנחנו לא מסתכלים להם בעיניים. סוף הסדרה, אגב, הכרחתי את עצמי לשבת ולצבוע את הצילומים שחור לבן, בצבע על מנת שאני בעצמי אהיה חייב להסתכל להם בעיניים. כן, זו חוויה מאוד מאוד חזקה. לא לשכוח שמאחורי אותו אימג' עומד גם בן אדם. נכון, והיא צילמה טרנסג'נדרים טרנסווסטים,
נודיסטים, ואנשים באמת ענקים, באמת יוצאי גמדים, תמיד אנשים דופן, בקצוות, אנשים היא צילמה, נכון, בשנות ה-60, אנחנו מדברים על תקופה באמת הרבה שנים אחורה, והצילומים שלה היו מאוד מאוד מרחיקי לכת. אני חושבת שאני יכולה להגיד בביטחון שהם פתחו את הדרך להרבה צלמים אחרים. נן גולדין מזכירה אותה, ועוד צלמים רבים מזכירים את האפשרות לצלם כמו שהם מצלמים, בזכות... למרות שמשך שנים, משך שנים, אחרי שהיא הלכה לעולמה, היא למעשה התאבדה. נכון, היא התאבדה ב-1971, צעירה. ב-48. נכון. כן, היא התאבדה. דיאנה ארבוז הייתה דמות מאוד קיצונית, כמו שהיא באמת הלכה והשיגה את המצולמים שלה. היא, היו לה עליות ומורדות מבחינת מצב הרוח, וכן, היא בסופו של דבר התאבדה, וחבל. כן, היא השאירה אחריה שתי בנות. נכון, דון ואימי. אימי שהיא צלמת. אימי שהיא צלמת, כן. והבת השנייה היא דון ארבוס, מעצבת גרפית. כשדון ארבוס למעשה, היא הייתה אחראית על כל העבודות של דיאן ארבוס, ולא הרשתה להוציא אותם החוץ על העיתונות. נכון, עד לפני כמה שנים, היא, יחד עם אימי, היא ארגנו תערוכה מאוד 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 גדולה, רטרוספקטיבית, בהתחלה בארצות הברית, ואחר כך היא נעה בכל העולם, תערוכה מאוד מרשימה עם ההדפסות האורגינליות. דרך אגב, דיאן ארבוס את רוב ההדפסות הדפיסה בעצמה, חבל על הזמן, כמו שאומרים היום, איזה הדפסות נפלאות. לפעמים היה לה מדפיס, אבל גם היה מדפיס מסוים שעליו היא שמחה לגמרי, והוא הדפיס את העבודות שלה. אז לפני מספר שנים הייתה הרטרוספקטיבה הזאת, ופעם ראשונה אנחנו נחשפנו למשל לקונטקט, להדפסת לקונטקט של התמונה של ילד עם הרימון. ושם אנחנו רואים תופעה מעניינת, הילד הזה שנראה מעוות כולו עם רימון צעצוע ביד, ואנחנו בטוחים שהוא אחד המפגרים או אחד היוצאי דופן. לפתע מסתבר שבקונטקט הזה אנחנו רואים שהילד הזה הוא ילד רגיל לגמרי ששיחק בבוקר ראשון אחד בסנטרל פארק בניו יורק, ומתוך כל הצילומים שהיא צילמה אותו, לפתע ברגע מסוים הוא התאבט או נמתח בצורה מסוימת, וזה הצילום שהיא בחרה. כלומר, דיאן ארבוס במודע רצתה שאנחנו לבלבל אותנו במרכאות, שאנחנו לא בדיוק נדע מי הוא הנורמלי ומי הוא הלא נורמלי. היא מייצרת אצלנו אמפתיה מכוונת, היא מניפולטיבית. נכון, וגם להעלות השאלות. דרך אגב, אני ראיתי סרט שהבן אדם הזה, שהוא היום בן אדם מבוגר, מספר על החוויה הזאת. כן, הוא שיחק, הוא ילד רגיל, שיחק בסנטרל פארק, וזאת התמונה שהפכה לתמונה איקונית שכל אחד מכיר אותה בהקשר של דיאן ארבוס, והיא מעלה באמת את השאלה הזאת, לוקחת את זה לנקודת הקיצון. ואם אני יכולה להמשיך, יש את התמונה ששמנו גם של המשפחה שהולכת, יש שם ארבע נפשות. הילד הקטן הוא ילד עם תסמונת דאון, ואנחנו רואים איך כל הדמויות בתמונה הזאת הולכות מאוד רציניות, מאוד חמורות סבר, מאוד מודאגות, והילד הקטן הזה הוא הילד החייכן, האליז היחידי בתוך התמונה, שגם פה בעצם היא אומרת לנו, אל תיקחו כמובן מאליו שהאחר הוא דבר רע. עולה פה איזושהי שאלה, אולי אנחנו האחרים, מי הוא האחר ומה הסיטואציה בדיוק? כן, הדימויים של ארבוס למעשה הם כל כך ישירים וכל כך מעודנים, אבל מלאי הכבוד אנושי. אנחנו מסכם פה על נושא דיאן ארבוס, או שיש לך כמה מילים להוסיף? אני רוצה להוסיף רק נקודה מעניינת, שלא מעט אנשים, ואולי בראשם סוזן סונטג, ביקרו, או הצילומים של דיאן ארבוס יכולים להעלות שאלה. איך אנחנו, האם אנחנו משתמשים באנשים, איך אנחנו יכולים בכזאת קרבה לקחת את המפגר ולשים לו מצלמה בעיניים, אבל
והשאלה הזאת עולה, ואני חושבת שאפשר להשאיר אותה פתוחה, ורצוי להשאיר אותה פתוחה. באמת צלמת מאוד מאוד מוערכת, מאוד משמעותית, שלא היססה לקחת את הפלש הישיר, ולהתקרב למצולם שלה, גם אם הוא לא מהמיליה שלה, אלא באמת אנשים יוצא דופן, להתקרב לפנים של המצולם, והצילומים שלהם באמת נכסי צאן ברזל בהיסטוריה של הצילום. והם אכן מדברים בעד עצמם. תודה רבה לך, תמר. אני אמליץ כרגע על תערוכה חדשה, שתוצג למעשה עד ה-14/5 בירושלים, בבית הספר לצילום מוסרה, והיא תערוכתו של הצלם אנדרי סרנו. זוהי מיני רטרוספקטיבה, זאת לא אמריקה, אם אנחנו לוקחים את הלא ועושים קו מחיקה, זה שם התערוכה. אנדרי סרנו הפך לאחד האומנים האמריקאים המודרניים הבולטים. בן שזכה לתשואות ובן למחאות, הוא מערער על תבניות של שליטה ויוצר סדרות של תצלומים שגרמו לזעזוע ואלו על פני השטח נושאים חברתיים ופוליטיים. הוא השתמש בעבודותיו גם בהפרשות גוף, ומדי פעם אנשים שמגיעים להרצאות שלו גם יוצאים באמצע. אבל התערוכה היא תערוכה חשובה ומעניינת מאוד. בתערוכה מוצגים צילומים מתוך 5 סדרות בצילומי פולרואיד. אבי סבג מבית הספר לצילום במוסרה מארח את הצלם בימים אלו. אני אבשלום לוי בתוכנית מבקים אומר לכם תודה על נוכחותכם, תודה לרועי שוחט שניצב על הסאונד וההפקה, תודה לאילן, תודה אילן, תודה תמר על שפיניתם מזמנכם כדי להתארח אצלי. השיר האחרון בתוכנית הוא מתוך פס הקול, An Imaginary Portrait of Diane Arbus, What a Dream, כששיחקה בסרט ניקול קידמן. אנחנו נשתמע בשבוע הבא, להתראות, בשבוע נפלא.